מאוד מגייסת, אליי מתקשרת, זמן טוב לדבר, אותי היא שואלת. כן, אבל זריז, אני עולה למשמרת. מה, במשרד? לא, במחברת. טוב, תקשיב, יש לי משרה חמה, היא אומרת, 30 בחודש, רכב פרטי, חנייה מפוארת, ואם צריך, אל תדאג, נארגן גם חופשי חודשי ברכבת. בסוף כל שנה עוד בונוס עוד 2, רק תן לי שבועיים, ופליז בינתיים, רק אל תעיז ותחלום את האוזניים, תסגור, אל תשמע אחרים, על הסוד תשמור. שתראה את החוזה כבר לא תביט לאחור. היא מדברת ומדברת, ההצעה שלה רק הולכת, משתפרת, לא תודה גברת, כבר מכיר את הסרט, מיונים ארוכים כמו מסלול בסיירת. ובמקום סיכה עוד הודעה מצטערת, אתה קצת ג'וניור מדי אולי בפעם אחרת, אבל את הפרטים שלך אני בדוק שומרת. היא מבטיחה שאיתה זה אחרת, כי פה יש רק הייטק, התעשייה בוערת, ואת כל השיאים אומת הסטארט-אפ שוברת, תגלגל את הבלוף כמו כולם היא חוזרת. כפפה ליד, אתה מתאים למסגרת. אבל איך תשרוד הכפפה כשהיד שלי בוערת? כשהיד שלי בוערת. וואלה סחטן גברת, את לא נשברת, חשבת שמצאת עוד שכיר לתפארת, שמכור אל הלייפסטייל ואל המשכורת, אבל מה עם הלב הוא לא שורד במסגרת? ומה עם האמת שעמוק בפנים מסתתרת, 9-6 במשרד כמו דבורה בכוורת, ואת מפריעה לי לגמור את המחברת, שלי חלומות גדולים והרכבת עוברת, תחליט אם את עולה או במקום את נשארת. במקום את נשארת. אבל רגע, תקשיב, תן לי שנייה. יש אופק קידום, חברה בבנייה, זה בא מלמעלה, יש ממש הנחיה. פה ושם תגדיר ראש, תתקדם תוך שנה. תהיה מישהו חשוב, תנהל מחלקה. 2,000 עובדים ויש עדיין צמיחה. וסיפרתי כבר שאנחנו נגד אפליה? לעבוד יותר קשה בשביל אותה תמורה, גם עיוור היה רואה פה את מלכודת השחיקה. למי אכפת מגאוות היחידה? מההצלחה של החברה המנכ"ל מתעשר ולא אתה. ואז מה אם הקורות חיים שלי תחו בעוד חצי שורה? עם כל הכבוד זה מעניין לי את הביצה, גם עם אקדח צמוד לי לרקה. ביזי אאוטון לא נשאר פה עוד דקה. אנחנו לא באנגליה ואתם לא המלכה, עוד לא יצרו אזיקי זהב שעלו לי על האמה. מעדיף לרדוף אחרי החלום גם מסיים באלונקה, אז תעשי לי טובה, זו משפחה אחת גדולה, עם עוד שנתיים שיגיע המשבר הבא, כולם כולל אותך יעזבו לחברה המתחרה. מישהו פה יודע לאן נעלמה מגייסת? ונכון נשמה, אין לי אייקה של בנט, בתיכון הייתי מושר זרוק על מחצלת, ועדיין עשיתי בית ספר לכל המורים המורות וגם למנהלת. את חושבת שהמשרה שלך מיוחדת ומחפשת מישהו שהוא בול שהוא פרפקט, אני הבנתי מהר איך כל זה עובד, אז עזבתי לרב וסגרתי את הדלת. זה לא בשבילי בכיסא לשבת, לחייך לכולם ולסבול בשקט, הרי שנינו יודעים שעמוק בפנים זה בדיוק מה שאת מחפשת. אבל רגע, תקשיב, תן לי שנייה. יש אופק קידום, חברה בבנייה, זה בא מלמעלה, יש ממש הנחיה. פה ושם תגדיר ראש, תתקדם תוך שנה. תהיה מישהו חשוב, תנהל מחלקה. 2,000 עובדים ויש עדיין צמיחה. וסיפרתי כבר שאנחנו נגד אפליה? ולסיום אני רק שאלה קטנה, למה יש רק 3 אתיופים בכל החברה ואחד מהם בכלל עובד באבטחה? מספיק טובים בשביל להגן על המדינה אבל לא מספיק בשביל הפרונט של התמונה? ומה עם כאלה שלא מקושרים בקהילה? אם אין לך חבר בפנים תקבל ישר פסילה, אבל אם כן אז יש חבר מביא חבר ונדאג לו לעמלה. אם לא נולדת נכון לא תגיע לגדולה, הכל כתוב מראש ומתוכנן מההתחלה. ואיפה השוויון אם יש כאלה שרק לפי השם הם מקבלים ישר שלילה? וכשרק מעטים יכולים לזכות בתהילה זה נראה ומריח כמו דפוסים של משפחת אצולה. נלך לאוקראינה, נגייס מרחוק, זה גם זול וגם נעשה להם טובה, נפתח כלכלה. אופס, לא ידענו שתתחיל שם מלחמה. עכשיו במרדף אחרי המדינה הבאה, שיהיו בעובדים חרוצים שלא יבקשו יום מחלה, מפתחים כלכלה, אבל מה אם עניי עירך חוץ מלעצמכם אתם לא עושים לאף אחד טובה? כדאי שנקרא לילדה בשמה, מובטלים יש בארץ הקודש בשפע אין דאגה, חיים הם גלגל, היום זה אני אבל מחר זה אתה. מחר זה אתה. אולי כדאי שנתחיל לחשוב כחברה, זה לא מספיק להסתכל, צריך לראות את השכבה החלשה, כי רק עם אחדות אפשר לנצח, ממש כמו עם אישה. לפעמים מצחיקה, לפעמים רגישה, בסופו של דבר יש לה רק בקשה, שתהיה שם תמיד גם כשהיא מתקשה. היי בר, מדברת שירי מחברת... את האמת שככה במקרה הגיעו אליי קורות החיים שלך ויש לי משרה ממש מעניינת. את האמת שעשיתי הסבת מקצוע, אני ראפר. ראפר? אתה רציני? תשמע, מוזיקה זה תחום ממש קשה ואין בו הרבה כסף. תרצה אולי לחזור לך עוד כמה חודשים אם הקטע של הראפ לא יעבוד? הלו, בר?